אני ביקרתי בקהילה יהודית בג'והנסבורג. קיבלו אותי כישראלי, לא כישראלי בן אדם, כן? לא כערבי מוסלמי. מה זה? עשו לי ממש, ממש חתן. מה זה כיף? העריכו לי עוד שבוע על זה שאני הייתי איתם עם נלסון מנדלה ועשינו שם שלום בית. איפה לא היינו? בכל קהילה נפגשנו. במצרים ראינו וחיינו. בתוניס, מה אתה אומר? אחלה חיים. אני יודע שרב אחד בנה מסגד מכיסו ועל חשבונו ותרם לכנסיות. אנחנו חייבים בישראל לחזור ולהחזיר את חשבונותינו. אין מנוס, חייבים לחיות ביחד. בואו נתחיל לחבר, לבקר בבתי ספר, לבקר בין הערבים למוסלמים, לנוצרים, כולנו ביחד. ואז נוכל לקום. יכול להיות שהדור השני אחרינו יהיו מאוחדים, כן? ויחייכו אחד מפני השני. אין קיצונות. לא ניתן, לא באסלאם, ולא במסורת, ולא ביהדות. תודה רבה.